חברים, תקשיבו, היום יום הולדת לאמא שלי, תרשמו כולם בצ'אט ותרשמו בצ'אט מזל טוב. אמא תעיפי. יאללה, אני מבקש משלה. בבקשי. לא נראה לי הוא עף. אם הוא לא עף יש לי פה עוד בלון, למזל. עוף לשכנים. הוא אוהב לשכנים, חבר'ה. לא, הנה הוא עף. יופי. תצלם אותו. ומה הייתה המשאלה שלך? שכל החטופים יחזרו הביתה ושאבא שלנו יחזור בריא ושלם מהצבא בעזרת השם. אמן, אם את רוצה יש פה עוד בלון, תבקשי שיהיה לנו ארנב, כי אם לא... טוב. אם אתה לא רוצה ארנב, אז שיהיה לנו ארנב. הנה. תודה, יוני. לא לשכוח, כולם לרשום בצ'אט. עכשיו. מי שהגיע עד לנקודה הזאת, לרשום בצ'אט. מזל טוב. כולם. 5 הראשונים שרושמים לי מזל טוב, אני עוד פעם כן מגריל להם את המוצר החדש שלי. חבר'ה, שלום. קרתה תקלה קטנה, הבלון, אבל לשכנים לעזאזל, אוי שטט. אז שלום. חבר'ה, העפנו עוד בלון, קרתה תקלה רגע. תסתכלו את הבלון השני, מצליחים לראות אותו? רגע, הנה. רגע. איפה הוא? רגע. הופה. הוא נעלם, אבל מקודם הוא היה פה. הופה שלך. קרתה תקלה, טעות, שאבתי את הבלון. רואים אותי בצל שלום. טעות, שאבתי את הבלון, הוא עף לג'קוזי. הופה. אם הוא עף לשכנים אני מת. זה פיפי. למה חזרת עליי? מה זה כדור פוקימון שחוזר אליך? בואו נעשה בלון אחר. הנה בלון אחר. ממש בריאים. יאללה, אני אחזור עליכם שהוא כבר יהיה בשמיים. חבר'ה, אל תחזור עליי. באמא שלך. הנה הוא מעלינו, חבר'ה, הנה. הוא עף בטיל, חבר'ה. הוא עף בטיל, אני לא יודע אם אתם רואים. הוא עף בטיל. יאללה, ביי. יאללה, איזה הפתעה אתה רוצה להראות לאמא, מהר? ביי. איזה הפתעה שווה. איזה הפתעה. לפתוח עיניים? כן? כן. וואו! איזה כיף לי, מסיבת ממתקים. ביי.